כמו שכתוב בכותרת ההרצאה שלי, אני אמור לדבר על טענות סותרות בהליכים מקבילים, שזה בעיקר, הכוונה שלי לפחות הייתה לסוגיה של מה שמכונה השתק שיפוטי בבתי המשפט, שזה ההשתק השלישי שהציג פרופסור קלמנט, ולמעשה רוב הקונפליקטים שהתייחסנו אליהם היום עד עכשיו זה היה בשני סוגי השתקים הראשונים, אז אני אנסה לחדד טיפה את הנקודה שם, ומזה להגיע גם לנקודות המשיקות להשתקים האלה. אני רוצה אבל בתור התחלה לתת דווקא דוגמה ממקרה לא של השתק שיפוטי, ומתוך זה נבין את הבעיה. יש פסק דין שנקרא פסק דין רלה ויינשטיין. הוא זכה להרבה דיונים והדים וכל מיני... היה שם, זה הגיע, הגיע שם המקרה לבית המשפט העליון. גברת ויינשטיין נתבעה קודם בסדר דין מקוצר על ידי הבנק. בית משפט השלום נדמה לי, לא התגוננה, וניתן נגדה פסק דין בהיעדר הגנה. אחרי כמה שנים היא הגישה תביעה נגד הבנק ונגד גם עוד כמה גורמים שזה שהאשימו אותה בחוב גרם לה לנזקים עוד יותר גדולים. והיא באה ואמרה, מה שהיא רצתה להגיד גם בסדר הדין המקוצר, כי היא לא טרחה להתגונן, שבכלל היא לא הייתה חייבת אלא איזו חברה, לא חשוב. היא התעוררה שם סיטואציה מאוד מיוחדת, שבית המשפט המחוזי קבע שאין השתק, וכבר גם הכריע את התיק לגופו. ככה כשהנושא הגיע לבית המשפט העליון, הבנק ערער הן על סוגיית ההשתק והן על הטענות לגופן. אבל התוצאה הייתה שבית המשפט העליון לא עמד רק במצב שפתאום בא אליו מישהו עם טענה חדשה, אלא בא אליו מישהו שאכן נדחה בתיק הראשון, אבל בלי שטענותיו נשמעו באמת, אלא הוא פשוט כשל מבחינת דיון. ולעומת זאת, בפעם שטענותיו נשמעו לגופן, בית המשפט קיבל את חלק מטענותיו, הפחית משמעותית את החבות, אבל הייתה שם בעיה רצינית באמת של השתק. ויושבו שם שלושה שופטים, שופטת נאור קבע שיש פה גם השתק וגם מניעות. אז היא הייתה שופטת, היום הנשיאה נאור, קבע שיש פה גם השתק וגם מניעות. א', זה השתק, וגם אם תגידו שאין השתק, כי זה היה בסדר דין מקוצר וכל מיני, זה, אז בכל מקרה יש מניעות, כי אם המערכת קבע לך שאת צריכה להתגונן במנגנון מסוים, אז תתגונני שם. השופט מלצר קבע שאין השתק בגלל כל מיני השוואות למדינות נוספות, אבל הוא בכל מקרה קבע שכן יש מניעות במקרה הזה. אבל העמדה המעניינת זה העמדה של השופט רובינשטיין, שגם כן אימץ את העמדה שיש השתק, אבל הוא רצה להסתמך גם על המשפט העברי. ואז בפסק הדין שלו הוא כותב דברים מאוד מעניינים. אכן תחושת צדק אינטואיטיבית אומרת על פניה כי פסק דין המברר את הסוגיה לגופה עדיף. ומקרה זה קשה במיוחד כיוון שבניגוד לתיקים רגילים בהם התשובה לשאלה מה היה קורה אילו היה תיק מתברר לגופו לוטה בערפל, במקרה שלפנינו עקב דחייה טענת ההשתק ניתנה תשובה בפסיקה בהתדיינות השנייה. זאת אומרת במקרה הזה תחושת הצדק הברורה שלי לגוף התיק היא שהגברת ויינשטיין היו לו טענות צודקות, אבל מה אני יכול לעשות? ואז חוזר על ערכים של צדק דיוני, על אף החתירה לתוצאה שהיא אמת לאמיתו ועל אף ההתנכרות לדוקטרינת מעשה בדין, אין המשפט העברי מאפשר לדיין לפסוק סעד שלא נתבקש על ידי התובע. הוא מביא דוגמאות של עניינים של עניות דעתי הם קשורים בקשר חלקי. הוא מראה את הדוגמה מסעד שלא, אם תובע לא מבקש סעד, אז יש שוט הריבה שאומר שהתובע לא יכול להיזכר אחרי זה ולהגדיל את התביעה שלו בסעד שהוא לא יתבקש. אני לא רוצה להתייחס עכשיו יותר מדי לדוגמה, בפועל שם נושא הכלים, הרימה מאמצת את שוט הריבה של נושא הכלים בשולחן ערוך
סייגו את זה בכל כך הרבה סייגים שזה כלל מאוד מאוד מינורי, אבל בכל מקרה הוא בא, ובסופו של יום לדידי יש גם מימד ערכי של צדק טיעוני. ניתן לדבוק בצדק דיוני, שכן הצדדים הם צדדים למשפט והגינות מחויבת כלפי שניהם. ואז מצטט את הדברים הידועים של השופט הציוני, שאומנם השופט ברנזון כתב שהפרוצדורה אינה מידת סדום, אבל גם מזרן סתם איני שאתה מקפלו וזורקו ממקום למקום. זאת אומרת, הוא למעשה אימץ את הכללי ההשתק, לכאורה הוא גם למד אותם בתוך המשפט העברי. הוא גם מצטט, בשביל להרגיש עוד יותר טוב, פסק דין של השופט סולברג, שגם כן קיבל השתק. רק מה? כשמסתכלים בפסק הדין של השופט סולברג, רואים שהשופט סולברג כתב שמה, זה נכון שאם הייתי הולך לפי המשפט העברי, אז הייתי מגיע לתוצאה אחרת לגמרי. אבל מאחר ואני לא דן לפי המשפט העברי, אז אני לא יכול להגיע לתוצאה הזאת. חוץ מזה, גם במקרה של השופט סולברג, להבדינים, במקרה הזה של פסק דין ויינשטיין, לא היה תוצאה, אנחנו לא יודעים בוודאות שאנחנו פוגעים פה, מה זה בוודאות? בוודאות ככל שאנחנו מקבלים את זה שההכרעה של הערכאה הדיונית בטענות לגופן לנכונות, אבל המצב הוא שבתיק הזה התעוררה השאלה שהנחה החזקה היא שהטענות של לגופן לנכונות, אבל יש רק את הבעיה הדיונית. אז את הקונפליקט צריך להבין במקרה הקיצון הזה, שבאמת אני מאמין לטענות, אני גם חושב שהן טענות משפטיות נכונות, אין לי ויכוח לא על הראיות ולא על המהות המשפטית, ויש לי רק בעיה דיונית. כשמחדדים את למקרה הקיצון הזה, אז לכל אחד מובנת תחושת העוול שחשה הגברת ויינשטיין, לצורך העניין. אלא מה? באמת, אז קמים ערכים של צדק דיוני. עכשיו, אני רוצה לחזור לסוגיה של מה שנקרא השתק שיפוטי. ואני אביא לכם דוגמה בתיק שאני מכיר שמתעוררת היום. בא בן אדם ובתיק מול מס הכנסה, טען שהשווי של החברה שלו הוא 8 מיליון שקלים. בהתאמה, שילם גם מס בעצם. מס הכנסה אמרו לו שטויות, שחברות שלך שוות יותר. לא, הלך לערעור, בית המשפט המחוזי, בית המשפט העליון, התעכב 8 מיליון שקלים, הביא שומות. לאחר כמה זמן, התעורר ויכוח בנושא הזה, אם חברה מתחרה שטענה לזה שהחברות האלה הוצאו, היא הייתה בעלים קודם, והיא טענה שזה, והיא טענה שהם הוצאו במחיר מגוחך מהם. אז הוא בא ואומר, מה אתם מדברים? באותה עת זה היה שווה 15 מיליון שקלים. בדרך כלל הדיווחים למס הכנסה הם חסויים וההנחה שלו אני מניח הייתה שזה לא יתברר, אבל איכשהו זה המסמכים יצאו ובאה החברה ואומרת לבית משפט אין פה השתק עילה, זה בכלל לא בין אותם צדדים, אין השתק, אבל היא אומרת זה לא קשור, יש פה נושא עקרוני, לא יכול להיות שכשנוח לו הוא יבוא ויטען שזה שווה 8 וכשנוח לו הוא יבוא ויטען שזה 15. וזה בית המשפט העליון קינה את זה בכמה פסקי דין, שזה לא משחק כבקשתך, אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה לעשות. עכשיו, כשאנחנו רוצים לנתח את הסוגיה הזו במשפט הביא, אז דבר ראשון אנחנו צריכים לחזור לעקרונות שעומדים ביסוד הכללים הדיוניים האלה, ולראות מה מהם מתאים, מה מהם לא מתאים. אבל לפני זה, אנחנו נספר לכם שיש הדברים האלה התעוררו. יש לדוגמה מקרה מאוד מיוחד שהבן איש חי דן בו. בן איש חי מספר על תביעה שהגישו בן וחבר שלו. הגישו בן נגד אבא שלו, כשלבן חבר גם עוד חבר. האבא עשה איתם עסקים והוא מכר להם נכס. הם אמרו שהמחיר שנקבע היה 11 שקלים, לא משנה, דינרים לפריט, ואבא אמר, מה פתאום? סיכמנו על 12 שקלים לפריט. הלכו לבית הדין. תוך כדי שבית הדין לקח שם זמן, כל צעדן את העמותה, בדין וכו'. ואבא מת. ואז הבן ירש את כל הזכויות של האבא.
עכשיו בא בן לבית הדין ואמר, סתם אמרתי 11, באמת זה היה 12. דבר ראשון, כמובן שאת החצי שלי בתביעה אין שום צורך להמשיך לדון בו, כי זה אני חייב לעצמי, אבל אני מבקש מהחבר שישלם לי את המחיר שסיכמנו, 12. ועומד הבן איש חי, ובא החבר אומר, מה הוא אומר? אתמול הוא אמר 11, מה, עושים פה צחוק? והבן איש חי באותו מקרה, מאפשר לבן לטעון 12. למה? הראשון, אני אקריא לכם קטע מהבן איש חי, כי אינטואיטיבית זה נשמע לנו... וראובן טוען אותה, כמו שאמרתי מקודם, שקנינו הסחורה ביהוד א', אין אותם הדברים כלום, כי מקודם הייתי בעד דבר, וכדי להרוויח לעצמי אמרתי כן. ולעולם כפי אמת ביהוד ב' קנינו הסחורה. ולא היה בדעתי לגזול אבי, אלא להישמט לפי שעה, שכך היתרון, ואחר כן אחזיר לו אותו. כי הייתי צריך למעות לפי שעה. ובאמת, פוסק הבן איש חי, דאר ראובן, מפסיד מכוח דבר ראשונים כלום, ויכול אתה לעמוד במקום אביו, ולומר שהמחר היה ביהוד ב' ולא ביהוד א'. ופה בא הנושא החשוב מאוד של המתלה. עכשיו פה אני רוצה לחזור לשיקולים. אחד הדברים שאנחנו בוודאי ראינו במקורות היום, זה את הנושא של החתירה לגילוי האמת. עכשיו, לכאורה חתירה לגילוי האמת היא אמורה להביא למצב שבו אנחנו נגלה תחושת מיאוס וסלידה רצינית ממי שיום אחד יכול לטעון טענה אחת, ויום שני את הטענה ההופכית כי היא מה שנוכל לו יותר. זו אכן התחושה האינטואיטיבית. אבל באמת, הרצון לברר מה אירע בפועל, אומר שעם כל תחושת הסלידה האישית שלי מבן אדם כזה, אני באמת רוצה לדעת מה קרה בפועל. ואם יש סיבה להניח שהטענה הראשונה היא שקר והטענה השנייה היא אמת, אז יש לי הרבה יותר בסיס לאמץ את הטענה השנייה, גם אם היא טענה מרגיזה. ולכן פה נגיד, בא הבן איש חי ואמר, יש לו המתלה. מה המתלה? הוא באמת לא רצה לשקר, הוא רק רצה לדחות אותו. זה אבא שלו, הוא לא התכוון לרמות, הוא אמר, בסדר, אני חייב להוצאת. יכול להיות אגב שמה שהוא חשב זה, אני חייב להוצאת עד שהוא ימות, ואז אני ארש את החוב ומחל לעצמי. אבל יש לו איזה סוג של מורה יתר על למה הוא משקר, הוא לא התכוון באמת. לעומת זאת, עכשיו שזה תיק ישירות עם חבר שלו, בעניין הזה יש לו יותר את אימת הדין להגיד האמת. ופה צריך לזכור כלל אחר שמופיע בהלכה. הכופר במלווה כשר לעדות. בא בן אדם ואמר, ראובן לבא ממני 100 שקלים. ראובן בא בבית הדין ואומר, שטויות, לא לביא את זה. בית הדין, מגיעים עדים לבית הדין, בוודאי הוא לבא. בית הדין קובע, בוודאי הוא לבא. לכאורה, בן אדם כזה היה אמור להיות פסול לעדות לפי הכללים ההלכתיים של מי פסול לעדות. אבל לגבי טענות של האדם עצמו, אומרת הגמרא, כופר במין וקשר לעדות. למה? סביר שאמרה שכי הוא לא באמת התכוון להיות עד כדי כך גנב, גזלן, אלא מה שהוא התכוון זה לדחות אותו ולשלם לו בהמשך. זאת אומרת, יש סוג של שקרים, שהם שקרים יותר לגיטימיים כשהם מגיעים מבעל דין. כשבעל דין טוען טענות מסוימות, אני יכול יותר להבין שהוא טען טענה לא אמיתית. סתם לדוגמה, בדוגמה שנתנו, כשבעיות רשויות המס, אז אנשים אוהבים ללכת למינימום. בסדר, זה ככה הוא מתנהל מול רשות המסים, כלומר זאת מול החברה, הוא בא ואומר את האמת. יש איזושהי המתלה לבוא ולהגיד, למה הטענה הראשונה דווקא היא לא אמיתית והטענה השנייה היא שקרית. והמציאות הזו שבה בן אדם בא ואומר, הייתה לי סיבה לשקר את השקר הראשון, היא אפילו מעוגנת עוד יותר בכלל הלכתי שלכאורה הוא פלא פלאים.
יש כלל, זה כלל שהוא באמת במהות ובדיני משפחה, אבל אני רוצה לדבר עליו רק בהקשר הדיוני שלו ולא בדיני משפחה, שנקרא שטר מברחת. מה זה שטר מברחת? שטר מברחת זה כשמו כן, זה שטר שנועד לסייע להבריח נכסים. מה קורה בשטר מברחת? האישה יכולה, יש לה נכסים מהבית, היא לא רוצה לשתף את בעלה בהם, בשביל שלא תהיה איבה בינה ובין בעלה, ומצד שני בשביל שהיא גם לא תצטרך לתת לו כלום, אז היא באה ונותנת את זה במתנה לבת שלה לצורך העניין. ואז אם הבעל ירצה, אז זה אצל הבת. לעומת זאת, אם הבת ירצה את זה, אז יכולה לבוא ולהגיד שזה סתם היה שטר מברחת, לא התכוונתי בכלל לתת לה. יש דיונים שלמים בראשונים, האם כלפי הבת זה שלה עד שהאימא תעמוד במפורש ותגיד שהיא מבטלת את זה? זאת אומרת, האם זו מתנה שניתנת לביטול, או שמה זה מראש סטר פיקטיבי לחלוטין ושהוא תקף רק כלפי הבעל בשביל למנוע איבה? אבל בכל מקרה, מה אנחנו רואים פה שוב? מקרה שבו במובהק הגמרא מכניסה לנו בילדין מציאות שבה בן אדם צריך לטעון שתי טענות סותרות בשני הליכים מקבילים עם שני אנשים שונים. כלפי בעלה היא באה ואומרת זה של ביתי, וכלפי הבת היא אומרת זה של בעלי. אבל שוב, יש לנו שלי. מה? לבת היא אומרת זה שלי. לבת היא אומרת זה שלי, סליחה. אבל שוב, זו מציאות עם סברה מיוחדת. עכשיו, הנושא הזה גם הגיע לשני סעיפים לכאורה בשולחנות. סעיף אחד, בואו פה ביום הראשון על הפיזור של ההלכות הדיוניות, פה אנחנו נראה דוגמה. בסימן למד זין, שעוד עוסק בהלכות עדות, אז השולחן ערוך בא ואומר שאם יש מישהו, צריך לזכור גם כלל יסודי פה, בהלכה יש הבדל בין מי שטוענים את הטענות, בעלי הדין, לבין העדים. הוא בא ואומר שאם יש מישהו שיש לו אינטרסים, הוא לא יכול להעיד אם נכס שייך לראובן או שמעון, כי יש לו אינטרס, יש לו סיבה למה הוא מעדיף שזה יהיה אצל ראובן או אצל שמעון. כל זאת זה כל עוד יש לו אינטרס, כי הוא חושב שבשלב מסוים זה יגיע אליו. אבל אם הוא בא והעיד, לא רק שזה לא יש של שמעון, אלא אני גם יודע שהיום זה שייך לראובן, והוא כבר לא יכול לדרוש את זה בכלל לעצמו, אז אומר הרמ"א, אין לי בעיה שיעיד. למה? כי באותה רגע הוא איבד את זכותו להגיש תביעה בעניין. זאת אומרת, לכאורה, יש השתק שיפוטי. הוא יותר לא יכול לתבוע שום דבר בעניין. צד שני, יש דין שדומה קצת לשטר מברחת, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, בסימן מ"ז בדיני הלוואה. אומר לנו השולחן ערוך שאם יש מישהו שקודם באו נושים ואמרו לו, אנחנו רוצים לעכל חוב שחייבים לך. ואז הוא אומר, מה זה שטויות, החוב הזה, אתם מצאתם פה שטר הלוואה, אבל באמת זה שטר כבר פרוע. ואז אחרי זה, מכל מיני נסיבות, הוא רוצה לתבוע את הלווה. הלווה בא ואומר לו, סליחה, אתה אמרת בתיק מולם, אמרת שהשטר פרוע, שאני פרעתי את זה. הוא אומר, בסדר, אתה יודע שבילפתי. בזה אומר השולחן ערוך, שזה אפשרי. באים כל הנושא כלים שם ומתחילים לדון. למה? הם מביאים שם כל מיני סברות. אחת הדעות זה שבמקרה שיש שטר ביד, אז השטר הוא סיוע לסתירה בין העדויות. רגע, שיש לי בכל זאת שטר, זה נותן, זה כשלעצמו חיזוק. יש דעות לעומת זאת, ואז הכלל היסודי הוא באמת שיש את ההשתק. יש דעות לעומת זאת שבאות ואומרות, באמת אין את המציאות של השתק, והסיבה שם שזה נעשה, זה כלל מיוחד בדיני עדות. כי כלפי עדים אנחנו מחמירים הרבה יותר, וזה הכלל שהזכרנו קודם, שאנחנו, יש לנו הנחה שבה הדין הרבה יותר בקלות יכול להגזים, ולעומת זאת,
עדים, אנחנו הרבה יותר מצפים מהם, יש בעשרת הדיברות על החובה להעיד עדות אמת, ולכן אם העדת העדות ואחרי זה אתה רוצה כבעל דין לסתור עדות שלך, זה כבר דבר הרבה יותר בעייתי. והנושא כלים מאוד קצות שם, והתז מתבלבלים בזה הרבה, אבל הקונפליקט כולו נובע מתוך זה שבאמת הערכה של איך אני מגיע יותר לגילוי האמת. ולמרות שיש פה בן אדם שמבחינתי הוא שקרן, אבל אני היום רוצה לברר את האמת. היום אני רוצה לברר את האמת. פה אני רוצה להתייחס לכמה נקודות שהן אולי עומדות ביסוד סדרי הדין ולנתח דרכם את העניין הזה. אני אעשה את זה מאוד בקצרה בגלל הזמן זה נקודות שבעיקר הוזכרו בערב הראשון בפירמידות של הערכים של סדרי הדין. אז דבר ראשון, כשבתי המשפט בישראל מתייחסים, אני רוצה לסוכן את זה, לפני שאני אזכיר את העניין שהיום גם יש הרחבה מסוימת של ההשתק השיפוטי בישראל. זאת אומרת שאם בעבר פסק דין אקזימין דיבר רק על זה שהטענה התקבלה ואז היא יוצרת השתק, טענה שלך בהליך הראשון, אז אחרי זה בפסק דין בית ששון כבר נקבע שגם יכול להיות אם הטענה לא התקבלה זה עדיין יכול, ולאחרונה יצא פסק דין שאם יש הסכם פשרה זה גם כן יכול לחול. יש כמה הרחבות לסוגיית ההשתק. ונדמה לי שחלק מהתפיסה היא שבאמת המערכת בישראל של בתי המשפט היא מערכת, ויש חשיבות לכבוד המערכת. לא יכול להיות שבמערכת ישרתו שיום אחד יבואו ויגידו דבר אחד, ויום אחר יבואו ויגידו דבר אחר. זה נושא שהוא חשוב ברמה הניהולית. אבל לעומת זאת, כשבית הדין דן במקרה ורוצה להגיע לגילוי האמת, אז הסוגיה היא הרבה פחות חשובה. מה שחשוב לו זה מה האמת כרגע. עוד סוגיה שמשמעותית בזה זה ה-standard versus rules. זאת אומרת, השאלה אם אני פועל לפי כללים או לפי סטנדרטים. הגמישות שאני נותן לבתי הדין ובתי המשפט. בתי המשפט לכאורה יש להם כלל מאוד יסודי. כללים של השתק שיפוטי שהוגדרו קודם בפסק דין אקזימין ואחרי זה אולי הורחבו. לעומת זאת, הגמישות והנורמות שמאפיינות את בתי הדין מאפשרים להם לבחון בכל מקרה מה המטלה המיוחדת, מה הסיבה המיוחדת לשקר, ואם יש סיבה טובה אז אפשר גם להתעלם מהשקר הזה. אני בחצי דקה, אני יודע שאני חורק כבר, בחצי דקה אני רק אגיד שאני חושב שיש לזה השלכה גם על הסוגיות של שאר ההשתקים שדיברנו עליהם. ואני חושב שלנקודה הזאת צריך להבדיל, פרופסור ריס, בין המקורות 15 ו-16 לדוגמה, ששם מדובר על בית דין אחר. כשבית דין אחר רוצה לפתוח תיק של אותו בית הדין, אז סוגיית הכבוד לבית הדין המקורי היא הרבה יותר חשוב. זה לא רק כבוד לבית הדין המקורי, אלא באמת הרצון שלא כל אחד יכול היום ללכת בתל אביב ומחר בעכו ומחרותיים בירושלים וכך עד סוף כל הדורות. אבל לעומת זאת, כשאני פונה לאותו בית דין ומבקש ממנו שיפתח את הדין הספציפי שלי, אז הוא יעשה את זה רק כשיש לו סיבות טובות יותר. זאת אומרת, או התעלמות ברורה מדין, או התעלמות ברורה מראיות, או ראיות שמצדיקות סתירה. ולכן אני חושב, יש הבדל בין הסופיות באותו בית דין לסופיות כלפי בית דין אחר. אבל הכל בסך הכל נובע מהרצון לברר את האמת.